יאללה. מי אומר דבר תורה? יאללה, תגיד. חבר'ה, אתם יודעים שאמנון זכה מתוך אלפים בתשובות מובחרות? של מה? זה לא פייר, עושה חיפוש בגוגל. תעשי טובה, תלך לכנסת, יש להם תשובות פורצצות חבל לך על הזמן. טוב, בואי, אתם יודעים, לא אומרים דבר תורה. יאללה, אמנון. אז בואו נשמע דבר תורה. אתה יודע מה היה עושה להם בצבא? המפקד היה שואל שאלה, היה מתקשר ליסטר, בוא נסתכלים באינטרנט מה התשובה, מגיע למסדר. עכשיו הוא בין החרדים היחיד, יעני, איך אומרים? החרדים גאונים. מצלמים אותך, רגע, רק שלי. יאללה, חבר'ה, נתחיל. יאללה, אמנון, בכבוד. איך אני חכם? ככה בלילה. עדרת פני זקן. אמרתי לך בבית. יואו! סביחה? מה זה? אני יורד למטה שי ברחוב. שי? כן. זה דבר תורה שאני יבין. נו, אתה לשל זה רק. איך אני יכול לצאת עכשיו? תגלש. למעלה? למעלה? כן, זה טלפון למטה? אתה יודע את הטלפון שלו? כן. תתקשר אליו, תראה איפה להגיע אליו. מי? אתה הולך? תגיד לי משהו. אם אני כבר מגיע, אז אני גם מקבל משהו. איפה הוא? של המזגן. טוב, יהודית, הלכת לנו בבית ספר, מי שמדבר זה החוצה. יאללה. הבן שלו יורד למקום אחר? מי זה? יניב, לאן אתה? הבן שלו נמצא פה למטה, בא עם הלסדר רפואי. יאללה, נו. יאללה, בטריה הולכת. מה הפחתי עכשיו, מאור? אני אמרתי שהתחלתי לשם רפואי, נו יאללה. רפואי. בפרשה הקודמת אנחנו למדנו על אברהם אבינו שירד למצרים ופרעה לקח לו את אשתו. אז הוא אמר, שאלו אותו מי זאת וזה, אמר אחותי. אבל מה, איך ייתכן שאברהם אבינו מה יפקיד את אשתו, יגיד אחותי שיקבל מטלות, יקבל דברים? כביכול להציל את עצמו. הוא לא יזכיר אותו, אתה יודע, אומרים לא. הוא לא אמר ככה, הם לא אמרו רק אחותי. אמרו נכון, היא הייתה נשואה. למה באנו פה למצרים? היה לה בעל, והוא ירד למצרים ולא חזר, נעלם, באנו לחפש אותו. לא יראה כאילו אברהם הזכיר אותה, בשביל לתת לעצמו. פרעה לקח אותה, נתן לאברהם צאן ובקר, גמלים וחמורים, ובלילה וינגע השם פרעה נגע גדולים, לא פצעים, לא מוגלל, זה היה שם כל הלילה. בקיצור, אמרה לו ששרה שהיא אשתו של אברהם. אני לא רוצה להאמין לה, אבל בסוף ראה שהוא מוכה, אז הוא האמין לה. אז בבוקר הוא בא, בטענות לאברהם, למה אמרת לי שאחותך? אז צריך להגיד לו, תחזיר לי כל מה שהבאתי לך וקח את אשתך ותלך. נכון. לא רק שהוא לא ביקש ממנו, עוד הוא הוסיף לו. הוסיף לו זהב וכסף. אז למה לא עשה ככה? אלא מה, בפרשה של עכשיו, אנחנו לומדים הייתה שפחה כמו לה הגר. הגר, זאת הייתה ביתו של פרעה. אז פרעה שם, רש"י כותב שפרעה אמר ראה את הניסים שקראו לשרה וזה, אמר יותר טוב שהבת שלו תהיה שפחה אצלהם ולא תהיה מלכה. שלום, הנה ליצן הרפואי הגיע. תעבור לכולם? גם לך. בקרוב אצלך? אתה מוזמן. נכין לך צלחת. בסדר, מה קורה? בוא, תביא צלחת. תביא את הצלחת משם. זה הבן שלו? לא הבן שלו. לא נכון. שלום? זה שלום, זה. ברוך הבא. ברוך הנמצאים? ברוכים הבאים? אין בעיה. אנחנו בשיא המתח עכשיו, מה קרה? רגע. זה קרוב לך, מה זה משהו?
לבן של ציון. לבן של ציון. כן. לא הסכימו לי לשים בצד. אולי שם.